צהריים טובים לכולם. אנחנו מאוד מאוד שמחים לראות אתכם כאן, ואנחנו מקווים שחם ונעים לכם היום, ביום המאוד מאוד קר הזה, ומקווים כולכם בטוב. והיום, אז כמו שאמרנו, אנחנו שמחים מאוד לקיים עוד מפגש מאסטר קלאס, מספר 8 כבר דרך אגב, והיום אנחנו עוסקים באחת מהפלטפורמות היותר מעניינות שפגשנו לאחרונה, פלטפורמה שנקראת פארטי רוק מבית אמזון, ובואו נכיר ונבין למה למרות כל הכלים שיש לנו, הנה עוד פלטפורמה שכדאי לכם אולי רגע להשקיע בה כמה דקות כדי לראות מה היא יכולה לתת לכם. ספוילר, אנחנו מאמינים שלפחות בכל מה שקשור ללמידה היא יכולה לתרום לנו הרבה משני כיוונים. לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לעשות מעין שאלת סקר קצרה, בסדר? אנחנו נעשה אותה בפורמט יחסית קל, תענו בצ'אט, בסדר? השאלה היא כזאת: אנחנו כבר שנה בתוך כל הסיפור של בינה מלאכותית יוצרת, בעיקר מנועי שפה גדולים, ומעניין אותי לדעת מכם מה גורם לכם לחזור ולהשתמש במנועי שפה גדולים. זאת אומרת, למה אתם משתמשים בהם, מצליחים או לא מצליחים, ואתם נכנסים אליהם עוד פעם. מה הדברים שחשוב לכם שיקרו או שאתם עושים שגורמים לכם לחזור ולהשתמש בהם? אז בואו נקדיש לזה ממש 2-3 דקות. אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט את התשובות שלכם, והכוונה היא פחות מה השימושים שלכם, זה בעיקר למה אתם חוזרים ומשתמשים בהם. אז אתם כבר מתחילים לכתוב. יצירת תמונות, זאת אומרת אנחנו רוצים ליצור כאן משהו חדש, לפתור בעיות טכנולוגיות. ערן, סליחה, אפשר עוד פעם את השאלה? בוודאי. רגע, אתם לא רואים? אוי, סליחה, הייתי בטוח שאתם רואים את זה על המסך. סליחה. אה, הנה, השאלה היא ככה: מה גורם לכם לחזור ולהשתמש במנועי שפה גדולים? השתמשתם, עבד לכם, לא עבד לכם, כל אחד זה מה שניסיתם, אבל אז אתם חוזרים ומשתמשים בהם עוד פעם. מה חשוב לכם שקורה שם? אז אני מתחיל להקריא חלק מהתשובות. יש פה תשובות מאוד מאוד מעניינות. אז ליצור תמונות, זאת אומרת אנחנו רוצים ליצור משהו שאחרת אנחנו לא יכולים ליצור בלי זה. מי שלא יודעת ויודע, דרך צ'אט GPT ודרך בינג אפשר גם לייצר תמונות. לפתור בעיות טכנולוגיות, צרכי הוראה ולימוד לתלמידים, ממש ללמד אותם כלים. מהירות ביצוע, מסוגל לעשות דברים שאני לא יכול, נכון? הכל תלוי איך אנחנו שואלים ומה מבקשים. לבדוק שינויים ולבדוק את עצמי, מעניין מאוד מאוד מאוד, כי הם שם. זאת תשובה נהדרת. תתפלאו שלא כולם, לא כולנו, לא רוב האנשים לא משתמשים בהם רק בגלל שהכלים שם. כל מי שנמצא במפגש היום, אתם early adapters, אז ברור שאתם משתמשים בהם כי הם פה. אבל זו תשובה מעולה, אני שמח שכתבתם. בגלל גיוון תשובות, העמקה בתשובות, שיח פורה בהשוואה לכלים אחרים. מעניין מאוד מאוד. פותח את הראש לרעיונות יצירתיים, הדגמות, רעיונות לנושא חדש, סיור מוחין, חשוב מאוד. דני כתב, האינטרנט לפני שינוי טוטלי, לגמרי, ואתה רוצה להוביל ולא לא לפגר אחרי השינוי, לחלוטין. בסדר, אנחנו כנראה עוד לא מודעים עד כמה האינטרנט משתנה לנו מול העיניים. קלות שימוש, דיוק ובחינם, שזה בכלל מדהים שהטכנולוגיות האלה פתוחות לכולנו בחינם. לפתח ולאמן את השיר של כתיבת פרומפטים, תשובה נהדרת, בטח לאור מאמר שפורסם בהרווארד ביזנס ריוויו שבוע שעבר, שמצא משהו שאנחנו אומרים אותו כבר לא מעט זמן: הנדסת פרומפטים וכתיבת פרומפטים משפרים את יכולת התקשורת האנושיות שלנו בין אדם לאדם. הדגמות לאוכלוסיות שאת מדריכה, שינוי ודיוק של נתונים, יצירת מכוונים, המון המון, לשפר טקסטים באנגלית, המון תשובות, ואתם ממשיכים לכתוב תשובות נהדרות. קיצורי דרך, מענה כולל, לחפש מאמרים ועבודה עם מאמרים, אפשרי, צריכים אבל מעט להיזהר. מחקרים, רעיונות, עוזר אישי לחלוטין
בינה מלאכותית כעוזר אישי זה יכול להיות פתרון מאוד מאוד טוב. אז אמרתם כאן הרבה מאוד תשובות. במהלך המפגש היום אני חושב שאולי עוד כמה דברים יקפצו לנו לנגד עינינו. למה לחזור ולהשתמש, ומה הם אולי, אנחנו גם נחשוף לכם מהם העקרונות שלנו מאוד מאוד חשובים כשאנחנו משתמשים בבינה מלאכותית, אולי נצליח לשכנע אתכם. אז ככה, שנה אחרי וגם מהדברים שלכם יש פה דברים שהם מאוד חשובים עולים. דבר ראשון, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שהיום אנחנו יודעים שהגישה הנכונה לבינה מלאכותית היא קודם כל גישה ממוקדת אדם. הסיפור הגדול בבינה מלאכותית זה אנחנו, זה מה אנחנו שמים פנימה ומה רצינו לקבל, וזה מאתגר אותנו פחות בממד הטכנולוגי, הרבה יותר בממד של הרעיוני, מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים לקבל את הדברים האלה. ולכן אם הייתם שואלים אותי למשל מה הם הדברים החשובים ביותר בבינה המלאכותית, למה אני חוזר ומשתמש בבינה המלאכותית, מצאתי את עצמי חוזר ומשתמש בבינה המלאכותית בגלל כל הדברים שכתבתם, אבל לא עוד משהו שהוא חשוב. כשאני יודע לעשות שימוש מושכל כדי לקבל תוצאות מועילות בצורה עקבית, זאת המוטיבציה שלי לחזור ולהשתמש. זאת אומרת שאני יודע בכל פעם שאני נכנס לבינה המלאכותית ואני יודע כמעט בוודאות שאני אוכל לקבל ממנה את מה שרציתי. בסדר? וזה משהו שבא עם הניסיון, ואני חושב שכולכם פה כבר צוברים את הניסיון. אני מאמין שגם כולכם צריכים כבר להגיע למצב שאתם מקבלים את מה שאתם רוצים כמעט בכל פעם מחדש. ואני חושב שזה הדבר הכי חשוב לנו המשתמשים, ובטח אם אנחנו מסתכלים על לומדים, כי הלומדים לא רוצים כל פעם לנחש האם מה שהם קיבלו טוב או לא טוב. והפלטפורמה של פארטי רוק, אני חושב שעושה עוד איזשהו צעד שעל ידי פיתוח נכון מהצד שלנו של האפליקציות שאנחנו יכולים לפתח שם, אנחנו יכולים לייצר איזשהו מנגנון שנותן לנו תוצאות מועילות ועקביות בצורה מאוד גבוהה. אז ככה, זה משהו שכבר כולנו יודעים. כדי באמת לפתח תוצר טוב בבינה מלאכותית, אנחנו צריכים לדעת איך טכנולוגיה עובדת, אנחנו צריכים איזה שהם מיומנויות הנדסת פרומפטים, אנחנו צריכים גם לדעת לנסח את המשימה שלנו, ורק אז, כשאנחנו עושים את כל הדבר הזה בצורה נכונה, בעצם שמעל פני המים זה התוצרים, אנחנו בעצם מצליחים להגיע לתוצר שהוא באמת יש לו ערך כלפי חוץ. אז פארטי רוק מאפשר לכם לעשות את כל הדבר הזה, אני קורא לזה מרעיון לאב טיפוס ב-60 שניות. מאפשר לכם להגיע בזמן מאוד מאוד קצר לאב טיפוס ראשון של אפליקציית בינה מלאכותית פשוטה, שיכולה לקחת איזשהו רעיון פדגוגי שיש לכם, וממש להתחיל להתנסות לראות איך הוא עובד, מה אפשר לעשות כדי לשפר אותו, וזה בעיקר מאפשר לכם לעשות את זה מהר, בלי עלויות גבוהות מדי, רמז כרגע זה לא עולה כסף, ובאמת לבחון את הדברים הלכה למעשה, לא רק בתיאוריה, אלא ממש לנסות את הדברים האלה. אז פארטי רוק זה בעצם מוצר מבית אמזון, בעצם מכל המערך של ה-AWS שלהם, שיושב על הפלטפורמה הגדולה שלהם שמשלבת גם בינה מלאכותית שנקראת בדרוק. האנלוגיה שהם עשו כאן דווקא אנלוגיה מאוד מאוד מעניינת. בדרוק זה בעצם סלע יסוד, והפארטי רוק זה בעצם הפלייגראונד שלהם, בסדר? זה מגרש המשחקים שלהם שמאפשר לכם בצורה מאוד מאוד פשוטה להשתמש בטכנולוגיות המאוד מפותחות ש-AWS אספו שם כדי לייצר באמת אפליקציות, וזה אולי הפלטפורמה הראשונה שהיא כל כך נגישה שמאפשרת לכם לייצר אפליקציה ולא בוט, בסדר? ותכף נראה גם מה ההבדל. אז מה אנחנו נעשה במפגש היום? אז במפגש אנחנו נדבר על למה כדאי לכם בכלל להשתמש בפלטפורמה הזאת, לא במקום פלטפורמות אחרות, אלא בנוסף. נכיר את הממשק ואת האפשרויות שיש בו, זה ממשק מאוד פשוט, זה בכלל פלטפורמה מאוד מאוד פשוטה, ולכן מאוד קל, נוח וכיף לשחק בה. נדבר מעט על העקרונות העבודה איתה, הם מעט שונים מדברים אחרים שאתם מכירים, וכמובן דוגמאות, בסדר? אי אפשר בלי דוגמאות. אז למה כדאי לכם להשתמש בפלטפורמה? קודם כל, אנחנו לא מכירים הרבה פלטפורמות שמאפשרות לייצר לנו אפליקציות, לא אפליקציות מאוד מתוחכמות, אלא אפליקציות מבוססות טקסט
שמאפשרות לכם ממש לחשוב על איזשהו תהליך שבו אתם מזינים פנימה משהו, או המשתמש בצד השני מזין טקסט, ויש איזשהו ממש תהליך מסודר שאתם קובעים אותו מראש, שקורה בכל פעם ופעם לפי איך שקבעתם אותו. אז זה אולי כמעט הפלטפורמה היחידה שאני מכיר שהיא כל כך נגישה, שכל אחד יכול להשתמש בה בצורה כזאת. בגלל שהיא כל כך פשוטה, היא מעודדת יזמות ויצירתיות. המרכיב הכי חשוב פה זה הרעיון שלכם. ומאחר שאתם יכולים לבחון את הרעיון שלכם כמעט ב-60 שניות, זה מעודד את החשיבה היצירתית שלנו וליצור כל מיני דברים שלא חשבנו שאפשר לייצר אותם לפני כן. היא פשוטה יחסית לשימוש, אתם תכף תראו שיש שם כמה דברים שצריכים להבין ולשחק איתם, אבל ביחד לפלטפורמות אחרות, כמו למשל פלטפורמה של מייקרוסופט, ה-GPT סטודיו, היא מאוד מאוד פשוטה. היא חינמית, חלקית ובינתיים, זאת אומרת אתם יכולים לפתוח יוזר חינמי, יש מגבלת שימוש שכרגע אי אפשר להרחיב אותה, אבל אתם גם לא משלמים כרגע לפלטפורמה הזאת בכלל. היא מעודדת התנסות פעילה, היא גם מכילה לא מעט אפליקציות שאנשים כבר יצרו שאתם יכולים לעיין ולחפש בה, וכמובן אתם יכולים לנסות את שלכם ולשלוח לכל אחד שתרצו את האפליקציות שיצרתם, ובעצם להתחיל לאסוף ממש את ההתנסויות ואת התוצאות מהשטח. היא מאוד מסייעת ברכישת מיומנויות הנדסת פרומפטים, מאחר שהיא בנויה על זה שאתם יודעים איך לכתוב פרומפט, והיא מעודדת גם חשיבה תהליכית. זאת אומרת, בניגוד לבוט, כאן אתם ממש מייצרים אפליקציה, חייב להיות איזשהו סדר של הדברים שצריכים לקרות אחד אחרי השני. אז זה מעודד את החשיבה שלנו גם איך לייצר תהליכים מורכבים. אז בואו נכיר את הממשק ואת האפשרויות שיש באפליקציה הזאת. ובעצם אני חושב שהדרך הכי טובה לתאר איך הממשק הזה נראה, ותכף ממש תראו איך הוא נראה, הייתי אומר שזה בעצם כמו טופס בסגנון גוגל פורמס או מייקרוסופט פורמס, שמחוזק על ידי מנועי שפה גדולים. וזה נראה, תכף אנחנו נראה איך זה נראה, אני רק נאמר משהו על המנועי השפה הגדולים שזמינים לכם כאן. יש פה תמהיל לא שגרתי של מנועי שפה. יש לנו פה גם את המנוע של חברת AI 21 Labs הישראלית, שני מנועים שלה. גם מנוע של החברה הקנדית Cohere, שהוא לא כל כך מוכר לנו, אבל למשימות מסוימות הוא מאוד מאוד טוב. גם שני מנועים של AWS, של אמזון עצמם, שהם גם כן לא רעים, תלוי לאיזה משימות. וכמובן שני מנועים שאנחנו מכירים, את קלוד 1 וקלוד אינסטנט, שני מנועים שכולכם מכירים. אני חושב שהקהל הישראלי מאוד אוהב את קלוד בגלל התמיכה שלו בעברית. אתם מזמינים גם פה. מה אתם לא תראו פה? אתם לא תראו פה את ChatGPT, אתם לא רואים פה את המנוע של גוגל, אתם גם לא רואים פה את קלוד 2.1, בסדר? אתם לא תראו כאן את הגרסאות המאוד מתקדמות של המנועים האחרים, אבל זה לא אומר שזה חסר תועלת. אני אומר אפילו להפך, תסתכלו רגע על הטבלה שאתם רואים פה, אם אתם תראו את קלוד 1, בסדר? אותו מנוע שזמין פה ב-AWS פארטירוק, קלוד 1 לפי מדדים של שימוש בפועל של העדפות משתמשים, מדורג גבוה יותר מאשר קלוד 2 וקלוד 2.1, אלה שבתשלום, או הגרסאות שאנחנו מכירים היום מהפלטפורמה של קלוד. אז מדובר במנוע מאוד מאוד חזק, מאוד יעיל, שאישית אני גם כן מעדיף אותו על פני הגרסאות המתקדמות יותר שלו. אז יש לנו פלטפורמה עם מנועים מאוד שימושיים, ושימו לב יש כאן כמה מנועים, זאת אומרת אתם יכולים לבחור לכל משימה ספציפית איזה מנוע עבד לכם יותר טוב ויפיק תוצאות טובות יותר. באמת יש לכם כבר אפשרות בחירה. אז איך זה נראה? בואו לפני שניכנס לראות מה יש הדגמה בלייב, בואו תראו סרטון. אפליקציה שמפתחים באמצעות פארטירוק נראית בדרך כלל משהו בסגנון הזה, שדות של טקסט, שחלק מהשדות הם שדות סטטיים, חלק מהשדות שדות שאתם כמשתמשים יכולים להכניס פנימה את התוכן שלכם, וחלק מהשדות אלה בעצם שדות שהבינה המלאכותית מייצרת את הטקסטים ואת התגובות בצורה אוטומטית על סמך איזשהו פרומפט שאתם כתבתם מאחורי הקלעים. בואו נראה דוגמה, אולי דוגמה בלייב, אני חושב שזה יכול מאוד מאוד לעזור לנו. אז אני פותח כרגע כאן דוגמה בדפדפן,
ובואו נבחן אותה רגע, פשוט בצורה ממש בשידור חי, כדי שתוכלו לראות רגע איך זה נראה ולא רק בסרטון. אז רגע, מיד זה עולה. תוכל בבקשה לצרף את הטבלה הקודמת שהראית לה, מאיפה הבאת אותה? את המקור? המנועים, כן, היה שם גם את המקור למטה. יש אתר נהדר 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 שקוראים לו צ'טבוט ארינה. אני אחר כך אשים לכם גם את הקישור בצ'אט. שבעצם זה אתר שכל המטרה שלו זה בעצם להשיג דירוגים שמבוססים על העדפות משתמשים בפועל. בעצם דירוגים לאל מנועי שפה יש להם את הציונים הטובים ביותר. אתר מומלץ מאוד, אני נמצא כמעט כל יום. אז ככה, אתם מיד תראו את המסך שלי, ואני משתף לכם כרגע ממש את האפליקציה שראיתם כרגע בסרטון. זה האפליקציה שאני יצרתי, שהאפליקציה הזאת היא בעצם מייצרת לכם משיחים לשאלות רב ברירה. אני יצרתי אותה, יש גם הפרומפטים מאחורי הקלעים. אני גם אחר כך אחרי המפגש אנחנו נשלח לכם את כל הקישורים, תוכלו לגשת ולבחבש באפליקציה הזאת ובמאחורי הקלעים שלה גם בעצמכם. בניתי אותה בצורה כזאת, יש פה שאלה, אתם כותבים את השאלה שלכם, אתם נותנים את הקונטקסט, זאת אומרת לא להסתמך על הידע הקיים של המערכת בלבד, אלא אתם גם נותנים איזשהו טקסט מסוים שהתשובה צריכה לצאת ממנה, ואתם גם כותבים, אתם לא רוצים לסמוך על הבינה המלאכותית שתחשוב מהי התשובה הנכונה, אתם גם כותבים את התשובה הנכונה. מה שהאפליקציה הזאת עושה, היא נותנת לכם 3 משיחים לשאלה הזאת, שהמשיחים האלה כל אחד מהם יש לו מאפיין שונה. אחד שהוא לא בדיוק התשובה הנכונה, הוא קצת רחוק מהתשובה הנכונה, ועוד 2 שהם הרבה יותר קרובים לתשובה הנכונה, ולכל אחד יש איזושהי שגיאה בניואנס אחר, בסדר? ובעצם זה אפליקציה שמאפשרת לכם לכתוב שאלה, לשים איזשהו טקסט כקונטקסט, לכתוב מהי התשובה הנכונה ולקבל את המשיחים. תחשבו שכבר זו אפליקציה שאם אתם עכשיו כותבים הרבה שאלות רב ברירה, זו אפליקציה שיכולה לסייע לכם מאוד אם אתם מפתחים לעצמכם בסגנון שלכם, היא יכולה לסייע לכם מאוד בתהליך הזה. בעצם אתם לא צריכים לחשוב על המשיחים בעצמכם, יש פה כלי עזר שהוא נותן לכם טיוטה למשיחים, שממנה אתם יכולים לקבל אותם כמו שהם, או שאתם יכולים אחר כך לערוך אותם. מקצר מאוד מאוד את הדרך, וזאת רק דוגמה אחת קטנה למה שאפשר לעשות. דרך אגב, גם אני הוספתי פה סוג של מעין פידבק, שגם מסביר למה כל אחד מהמשיחים האלה הוא בעצם תשובה לא נכונה. כך שאני גם יכול לבדוק את המערכת, לראות אם מה שהיא כתבה לי זה משהו שמתקבל עליי או לא. אני גם תמיד יכול ללחוץ כאן, נסה שוב על ריטריי, ואז בעצם לקבל תשובה אחרת אם לא אהבתי את התשובה שהוא נתן כאן. אז בואו נחזור למצגת. אז כמו שאתם רואים, באמת זה סוג של טופס, בסדר? אבל זה טופס שבאמת מובנה שם איזשהו תהליך מבוסס בינה מלאכותית שאתם שולטים בתהליך שלו. אז איך מגיעים למצב כזה שאתם בונים טופס? אז אם אתם רואים כרגע את צילום המסך, כשאתם נכנסים לפלטפורמת פארטי-רוק, אתם תגיעו למסך הזה, ויש לחצן מאוד מאוד גדול ומזמין, Build your own app, שאתם תלחצו עליו, אתם בעצם תגיעו לשתי דרכים ליצור אפליקציה. יש דרך אחת שהיא חצי אוטומטית, ודרך אחת שהיא ידנית בצורה מלאה. ברירת המחדל זה החצי אוטומטי. זאת אומרת, אתם נכנסים, תצטרכו לתאר בשפה טבעית מה אתם רוצים שהאפליקציה שלכם תעשה. כמו שאתם תספרו אחד לשני, לחבר או חברה בטלפון, תסבירו, אתם רוצים לעשות אפליקציה על X, Y ו-Z, ממש ככה, לתאר במילים הכי פשוטות, ועם זאת הכי מפורטות, מה אתם רוצים שהאפליקציה הזאת תעשה. ומה שתקבלו זה ממש איזושהי תבנית התחלתית של האפליקציה הזאת. אני אישית אוהב להתחיל בצורה ידנית, מה שאתם רואים כאן start from an empty app, אני אוהב תמיד את הגישה הזאת, אני אוהב לעשות את כל הדברים בעצמי, וזה גם החלק שאני רוצה שנתמקד בו קצת יותר, כי אני חושב שהוא החלק המלמד יותר. אז כשאתם נכנסים בעצם ליצור אפליקציה חדשה, אתם תגיעו למסך הבא. וכל תהליך הבנייה מבוסס על מה שנקרא ווידג'טים, בסדר? שווידג'טים בעברית יישומונים, זה בעצם אותם חלקיקים שעל ידי שרשור שלהם
אתם יכולים ליצור את האפליקציה החדשה שלכם. ויש שני סוגים של יישומונים. יישומון אחד הוא בעצם יישומון, סוג אחד זה בעצם סוג קלט אנושי, והיישומון השני הוא, הסוג השני זה בינה מלאכותית. אז ביישומונים האנושיים יש לכם שני סוגים. יש לכם מה שנקרא טקסט דינמי, זה בעצם שדה קלט שהוא יכול להיות קצר, הוא יכול להיות ארוך, הוא בלתי מוגבל לצורך העניין, שבו אתם יכולים בעצם להזמין את המשתמשים לכתוב כל דבר לפי מה שבחרתם. בסדר? אם זה יכול להיות עכשיו שהם יכתבו טקסט שלם, זה יכול להיות שהם יכתבו שאלה, יכול להיות שהם יכתבו לא יודע, תיאור של משהו מסוים. כל דבר שאתם רוצים שהמשתמש יכניס לתוך המערכת הולך לתוך אותו השדה של הטקסט הדינמי, שפה כמובן אין יותר מדי אפשרויות. אתם בסך הכל יכולים לכתוב מה השם של השדה, ואם יש איזשהו טקסט שהוא ממלא מקום placeholder כזה, אתם יכולים לכתוב אותו פנימה. מאוד מאוד פשוט, זה כמו בגוגל פורמס השדה של תשובה קצרה או תשובה ארוכה. ויש גם מה שנקרא טקסט סטטי, בסדר? שזה אותו דבר כמו טקסט דינמי, רק שרק אתם כמעצבי האפליקציה יכולים להכניס פנימה את התוכן. זאת אומרת, המשתמש יכול לראות את מה שכתבתם, אבל הוא לא יכול לקרוא, הוא לא יכול לערוך את מה שכתבתם. ואת שני השדות האלה, את שני היישומונים האלה, אתם יכולים להשתמש בהם כבסיס והעשרה של הפרומפט שאתם אחר כך מעבירים לעיבוד של הבינה המלאכותית. זאת אומרת, גם את הטקסט הדינמי הבינה המלאכותית יכולה לקרוא, וגם את הטקסט הסטטי הבינה המלאכותית יכולה לקרוא. ולכן היישומון של הטקסט הסטטי הוא מאוד מעניין, כי הוא יכול להיות מצד אחד, הוא יכול להיות ממש הסברים למשתמש, מצד שני הוא גם יכול להיות הסברים לבינה המלאכותית, שאתם רוצים שהמשתמש יוכל גם כן לראות על סמך מה הבינה המלאכותית אחר כך מפיקה את התוצרים שלה. זה מאוד מעניין. ואז יש את היישומונים של הבינה המלאכותית, ויש 3 סוגים כאלה. אז הסוג הראשון זה בעצם יצירת טקסט, בעצם על סמך תוכן קודם, פרומפט שלכם ואחד מהיישומונים הקודמים, בעצם לייצר טקסט חדש. יישומון נוסף זה צ'טבוט, זה בעצם לא רק לייצר טקסט, אלא בעצם ממש להיכנס לשיחה שלמה על בסיס תוכן קודם ועל פרומפט שאתם שמים מאחורי הקלעים. וגם אפשרות לייצר תמונה, בסדר? זאת אומרת, על סמך קלט קודם, המערכת גם יודעת לייצר תמונות. אז יש לכם כאן 3 יישומונים של בינה מלאכותית, יצירת טקסט, שיח ויצירת תמונה, ושני יישומונים שהם אנושיים, טקסט דינמי שהמשתמש, כל משתמש יכול להכניס פנימה בשדה את מה שביקשתם ממנו להכניס, וטקסט סטטי, שזה יכול להיות גם הוראות גם למשתמש וגם למערכת. וכל היישומונים האלה יכולים לדבר אחד עם השני, זה מאוד מאוד חשוב. מה עוד יש בממשק הזה שהופך אותו בעצם לכלי מאוד מאוד פשוט ונוח? שימו לב שלכל אפליקציה שאתם מייצרים יש לכם גם 3 אפשרויות. אפשרות אחת כמובן אתם יכולים לשתף אותה, להפוך אותה לפומבית, לציבורית, ואז אתם יכולים לשלוח את הקישור והיא גם מופיעה במאגר של פארטירוק, אז אתם יכולים ככה להפיץ את האפליקציה שלכם למי שאתם רוצים. יש גם מה שנקרא סנפשוט, בעצם אם עכשיו מילאתם את האפליקציה שלכם בתוכן, בסדר? לא רק יצרתם אותה, אלא גם כתבתם פנימה תוכן, ויצא לכם משהו מעניין שאתם רוצים שכולם יראו, אתם לוחצים על סנפשוט, וכמו בצ'אט GPT שאתם יכולים לשתף שיחה, אז גם פה אתם יכולים לייצא את האפליקציה שלכם, כבר עם תוכן מלא בפנים, בסדר? זה גם אפשרות מאוד מעניינת. והאפשרות השלישית, שלא תמצאו אותה כמעט באף פלטפורמה אחרת, זה מה שנקרא רימיקס. זאת אומרת, אם ראיתם אפליקציה שאהבתם, אתם לוחצים על רימיקס, ואצלכם באזור האישי שלכם יש לכם עכשיו עותק של האפליקציה, שאתם יכולים לא רק להשתמש בה, אתם יכולים גם לערוך אותה. בסדר? שזה אולי אחד הדברים הכי מעניינים, זה בעצם בא ואומר שאין פה סודות. אם ראיתם משהו שמצא חן בעיניכם, תקחו אותו ותתחילו להשתמש בו, אתם יכולים לערוך אותו, הוא בעצם שלכם הופך להיות. אמרנו האזור האישי. האזור האישי נראה ככה. בסדר? כשאתם נכנסים לאזור האישי בפארטירוק, אתם בעצם תראו את רשימת האפליקציות שלכם, ויש כאן 2 צבעים שתראו.
אז הצבע הלבן זה כל האפליקציות שלכם שהן כרגע פרייבט, זאת אומרת שהן רק שלכם. אם אתם רוצים לפתח עבור לעצמכם אפליקציה שאתם רק משתמשים בה, תשאירו את זה בפרייבט. אתם יכולים לראות גם את הסימן פה ליד זה. וכל הירוקות זה אפליקציה שבעצם פתחתם אותם לשימוש ציבורי, וכל אפליקציה שהיא בשימוש ציבורי, כולם יכולים למצוא אותם, בין אם שמתם את הקישור או בין אם זה נמצא בתוך המאגר, וכולם גם יכולים לעשות להם רימיקס, בסדר? זה משהו שהוא חשוב שתדעו. זאת אומרת, אם מישהו ראה את האפליקציה שלכם, הוא יכול לקחת ולהסתכל גם מה יש לכם מאחורי הקלעים בה. ככה זה עובד, בסדר? זה באמת פלטפורמה מאוד פתוחה במובן הזה. עכשיו בואו נדבר רגע על עקרונות העבודה, בסדר? כי סליחה, אני ערן, בטוח... כן, שנייה, שאלה. בטח. לגבי האפליקציות הפרטיות, מהמם. ברור לי שאת הציבוריות אפשר לשתף. האם אני יכולה לשתף גם את הפרטיות באופן לא, פרטי? לא, אוקיי. הפרטי היא פרטית. פרטי זה רק שלי. נכון, אני אוכל להפעיל אותם כמה וכמה פעמים, אבל רק אני. רק את. אוקיי. רק מעולה. את יכולה תודה, לראות אותה. תודה. נגיד רגע משהו על זה, בסדר? זה באמת, אתם יכולים לייצר לעצמכם, בואו ניקח רגע סצנריו שאתם אנשי חינוך, בסדר? סצנריו מופרך. שאתם אנשי חינוך ואתם רוצים לייצר לעצמכם אפליקציות שמסייעות לכם באספקטים כאלה ואחרים של הוראה, למידה והערכה. וזה אפליקציות שמשמשות רק אתכם, אתם לא רוצים שמישהו אחר יוכל לראות אותם ולא הסטודנטים או התלמידים יוכלו לראות אותם. אז המצב הפרטי הוא מצב מצוין, בסדר? זה משהו שאני עושה לא מעט, בסדר? זה ממש כלי שמשמש רק אותי, אין שום סיבה שהוא יהיה חשוף למישהו אחר. כשאתם הופכים את זה לציבורי, אז מן הסתם יש פה איזה משהו שאתם כבר רוצים שלתלמידים, סטודנטים, קולגות תהיה גישה, רק קחו בחשבון שהם יכולים לא רק להשתמש באפליקציה, הם יכולים גם לעשות עותקים ולראות מה שמתם מאחורי הקלעים. זאת אומרת, אם יש פה איזה משהו שהוא, אני לא אגיד סודי, אבל משהו שהוא מרמז על, נגיד זה איזושהי משימה לתלמידים או לסטודנטים, והם יכולים לקרוא את הפרומפט מאחורי הקלעים וזה יכול לפגוע בביצוע שלהם, אז אולי זה לא השימוש הנכון. אבל כל דבר אחר שבו לא מפריע לכם שיראו את הפרומפט מאחורי הקלעים, זה אופציה נהדרת, בסדר? ממש ממש אופציה נהדרת. אבל ערן, השינוי שהם עושים יוצר בעצם אפליקציה חדשה, זה לא שהם משנים לי, זה לא שהם נכון. עורכים אחד את שלי. אפליקציה חדשה לחלוטין. עותק אצלם באזור האישי שלהם, והם יכולים לעשות מה שהם רוצים עם זה. האפליקציה שלכם, לצורך העניין, וזה טוב הדר שדייקת, האפליקציה שלכם נשארת שלכם, אתם האורחים היחידים שלה. בסדר? זה באמת נקודה חשובה. עקרונות עבודה. בסדר? יש פה כמה עקרונות עבודה שהם מכניסים לנו את הצורך לחשוב מעט אחרת. אז העיקרון הראשון הוא בעצם נובע מהעובדה שיש פה כמה וכמה סוגים של מנועי שפה גדולים. עכשיו, האינסטינקט של כולנו וגם ברירת המחדל של פארטי רוק זה קלוד, בסדר? כשאתם פותחים עכשיו יישומון שהוא משתמש בבינה מלאכותית, ברירת המחדל שלכם תהיה קלוד, אפילו לא קלוד אינסטנט, זה יהיה קלוד המלא. תכף נדבר למה זה לא תמיד רצוי ולא תמיד תרצו לעשות את זה, ולמה לפעמים אפילו בהרבה מקרים כשאני מפתח אפליקציה אני קודם כל מנסה מנוע אחר. תכף אנחנו נדבר גם על זה. עכשיו לכל אחד מהמנועים האלה יש דברים שהוא יותר חזק בהם, דברים שהוא פחות חזק בהם. למשל המנוע של אמזון והמנוע של קוהיר הם מנועים הרבה יותר רזים. למשל לא הייתי משתמש בהם למידע, למשל כמו שבקלוד אני יכול לתת לו טקסטים גדולים ולדעת שהוא יקרא אותם יותר טוב מאשר מנועים אחרים, או שהוא יבחין בנואנסים ברמה של היגיון שמנועים אחרים לא מבינים, אבל הם מאוד מאוד טובים למשל באיתור מידע מאוד ספציפי בתוך טקסט. בסדר? למשל אם אני רוצה לעשות אפליקציה של נגיד לעשות קטגוריות, להוציא קטגוריות מתוך טקסט מסוים, לא הייתי רץ לקלוד, בסדר? הייתי משתמש קודם כל במנוע של טייטן או במנוע של קוהיר בקומנד, וגם במנוע של AI21 Labs. אתה יודע, המנועים האלה, שלושת אלה, אמזון, קוהיר ו-AI21 Labs, הם פחות שיחתיים, הם יותר משימתיים. יכולים לתת להם משימה, ומשימה טקסטואלית, והם עושים אותה בצורה לא רעה בכלל. אפילו הייתי אומר שהמנוע של AI21 Labs, הג'ורסיק 2 אולטרה, הוא עושה את זה מאוד מאוד טוב, בסדר? מה החיסרון שלהם? לעומת קלוד, העברית שלהם פחות טובה, בסדר? פחות טובה בלשון המעטה.
אבל למשימות אחרות, שדרך אגב באנגלית, אתם יכולים דרך אגב לבחור שבתוך האפליקציה שלכם, יישומון אחד משתמש במנוע כזה ויישומון אחר משתמש במנוע כזה, ולבדוק בעצם שאתם משתמשים כל פעם במנוע שעושה את המשימה בצורה הטובה ביותר. דיברנו לפני זה ניסוי וטעייה והתנסות פעילה. הנה לכם הזדמנות מאוד מאוד טובה, וזה משהו שאני אוהב לעשות, לפתוח את אותו יישומון עם אותו פרומפט בשלושה העתקים, ופשוט לעשות ראש בראש, לראות מי נותן לי בצורה עקבית את התשובות הכי טובות, את התוצאות הכי טובות, ואז ככה אני בוחר איזה מנוע ישרת אותי כאן. אז זה משהו שאנחנו לא רגילים לחשוב עליו, בסדר? לשאול את עצמנו באיזה מנוע אני רוצה להשתמש, לא עבור כל התהליך, אלא ממש עבור כל חלק וחלק בתוך התהליך. עכשיו תשאלו את עצמכם, למה לא קלוד כל הזמן? כמה מכם משתמשים בקלוד בצורה סדירה? מאמין שלא מעט. נו, באמת לא מעט מכם. לקלוד יש נטייה קצת מעצבנת. הוא לפעמים מסרב לעשות דברים. כמו למשל, וזה משהו שאני ניסיתי, באפליקציה, כמו שהראיתי לכם מקודם, באפליקציה שמייצרת לי מסיחים לשאלות, למשל קלוד סירב לייצר לי מסיח. הוא כתב לי, אני לא מרגיש בנוח לייצר תשובה שהיא לא נכונה. עכשיו, כל דבר נחמד שתכנתו אותו להיות כזה שלא נותן תשובות לא נכונות, למרות שגם זה לא הדבר הכי מדויק בעולם, האמירה הזאתי, אבל במקרה הזה אני רוצה שהוא יפיק לי תשובה לא נכונה. בסדר? זה המטרה שאני רוצה. אז קלוד סירב, המנועים האחרים לא סירבו. אז למשל, לספציפית לשדה הזה, אני משתמש בקלוד אינסטנט, אני יכול להשתמש בטייטן, אני יכול להשתמש בכל אחד מהמנועים האחרים. ושוב, אני צריך לבדוק מי נותן לי את התוצאות הטובות ביותר. אז זה למשל למה לא כל הזמן קלוד. עכשיו יש לנו עוד עיקרון שנכנס פה, וזה קצת תלוי במגבלה של הפלטפורמה, מה שנקרא כלכלת טוקנים. אמרתי לכם שהפלטפורמה הזאת היא חינמית, והיא פלטפורמה שהיא כרגע פתוחה, עם הכוכבית מאוד גדולה. הכוכבית היא שאתם מקבלים איזשהו סל טוקנים שהם לא מצהירים מה הגודל של הסל הזה, אבל הוא נמדד באחוזים. בסדר? יש לכם איזשהו פאנל כזה קטן שמראה לכם בכל פעם כמה קרדיטים כבר ניצלתם. עכשיו, אתם לא יכולים למלא את הסל הזה, בסדר? אין לכם אפשרות לרכוש עוד טוקנים פנימה. כשאתם מגיעים ל-100%, הגעתם ל-100%, זהו. היוזר שלכם כרגע, כל האפליקציות שהשתמשתם בהן נמצאות שם, אבל למעשה אתם לא יכולים לכתוב שום דבר כי אין לכם כבר יותר טוקנים. זה פתיר מאוד, בסדר? זה פתיר אפשר מאוד. למחוק תוכן אם מגיעים ל-100%? לא, אי אפשר למחוק, אבל תעשו מה שאני עשיתי. לכולנו יש היום כמה וכמה אימיילים. אני הלכתי ופתחתי כמה יוזרים בפארטי רוק עם כל האימיילים שלי, ומאחר שאני יכול לעשות share לכל אחת מהאפליקציות ורמיקס, כשיוזר אחד נגמר לי, את האפליקציות שאני עדיין משתמש בהן, אני עושה להם, בעצם אני נכנס אליהם מהיוזר השני, עושה רמיקס, וממשיך להשתמש ביוזר החדש. אני יכול להגיד לכם רגע, אז זה אומר שכשאחוזים נגמרים, זה לא רק שאתה לא יכול לפתח אחרים, אתה לא יכול להריץ את אלה שכבר יש לך. את יכולה לפתח, את לא יכולה להריץ. הפוך. נכון. הבנתי. אין לך יותר טוקנים, בעצם... לא, אבל משתמשים אחרים יכולים להריץ אותה? כל משתמש משתמש בטוקנים, כל משתמש משתמש בטוקנים שלו. בסדר? ולכן אז זה טיפ שמאוד מאוד חשוב, תיצרו לעצמכם, כשאתם כבר נכנסים לפלטפורמה, תיצרו 2 או 3 חשבונות, וכשהראשון נגמר, תעשו share, תפתחו דרך היוזר החדש שלכם, את האפליקציות שאתם באמת רוצים להשתמש בהם, בעצם תגררו אותם ליוזר השני. אני כבר נמצא ביוזר השלישי שלי, יש לי עוד 7 מחכים לי. וכמה אפליקציות הצלחת, או כמה הרצות של אותה אפליקציה יכולת לעשות בחשבון אחד? יפה. זה נכנס רגע לחלק השני של עיקרון כלכלת טוקנים. אתם תראו שתיכנסו לאפליקציה שליד כל אחד מהמנויים יש אינדיקטור, בסדר? שזה הולך בין 3 קווים ל2 קווים לקו אחד. זה לא אומר משהו על היכולת או על התחכום של המנוע, זה בעצם מדבר על כמות הקרדיטים שהוא לוקח. וגם זה לא יחס של 1 ל-3 בדיוק. אבל קלוד לוקח הרבה יותר, ולצורך העניין טייטן טקסט לייט לוקח פחות. אז גם בכלכלת טוקנים, כשאני מפתח לעצמי אפליקציות, אני קודם כל מתחיל
מהמנועים שלוקחים הכי פחות טוקנים. אם אני רואה שהתשובות והתוצאות שאני מקבל הן כאלה טובות, מה טוב? אני נשאר עם המנוע הזה. אם אני רואה שהן לא טובות, אני עולה אחד למעלה, בסדר? אז אם התחלתי מטייטן טקסט אקספרס, אז אני אעבור אחר כך לג'ורסיק 2 מיד, או לקלוד אינסטנט. זה סיפק לי את מה שרציתי? נהדר, נשאר שמה. לא סיפק לי, או לגבוה יותר. בסדר? ואני עושה את זה לא רק ברמה של אפליקציה שאני אומר, טוב, הכל קלוד או הכל. ממש לכל ווידג'ט ווידג'ט שאני משתמש בו, אני בוחר את מה שנותן לי את התוצאות הטובות ביותר. עכשיו, אתם תתפלאו שלא תמיד חייבים לרוץ לקלוד. לפעמים אפשר לפתור את זה הרבה יותר פשוטים יותר. עוד משהו שקשור לכלכלת טוקנים. אתם כבר מכירים בינה מלאכותית. אם לא תגבילו אותה בכמה היא הולכת לכתוב, היא יכולה לכתוב שורה אחת והיא יכולה לכתוב 400 מילים. אז תגבילו. בסדר? בפרומפטים שאתם כותבים לכל ווידג'ט ווידג'ט, תגבילו את הפלט. לכתוב משפט אחד. לתת לי, אם אתם רוצים רשימה, תכתבו כמה אתם רוצים ברשימה. אם עכשיו אתם צריכים שזה תהיה כותרת למשהו, למשל, הנה מערך שיעור, תן לי כותרת יצירתית ואתם מגדירים מה זה יצירתי, תגדירו כמה טוקנים, לא רק מילים, גם כמה טוקנים, תזכרו שטוקן, כל מילה מורכבת מכמה טוקנים. אם עכשיו אתם רוצים לכתוב איזה משהו כללי, יכולים לבוא ולהגיד, אל תכתוב יותר מ-100 מילים, בסדר? אם זה איזשהו טקסט ארוך יותר. כל זה ביחד זה כלכלת הטוקנים, זה מאפשר לכם באמת להמשיך להשתמש בפארטי רוק בלי שיגמרו לכם הטוקנים מהר יותר, אבל יש פה גם לקח חינוכי להמשך. היום אנחנו משתמשים בפלטפורמות חינמיות. אנחנו יודעים שבשלב מסוים הפלטפורמות האלה יתחילו להיות ארגוניות. כשהן ארגוניות מתחילים לשלם גם ברמת הטוקנים. אז להתחיל להתנהל נכון עם טוקנים ולהגביל, כאילו לא לקבל כל פעם כמויות אדירות של טקסט, זה צעד נכון לעתיד, בסדר? עכשיו אנחנו כרגע לא חושבים על זה, אבל הערכות היא שבתוך שנה, שנה וחצי, המונח הזה כלכלת טוקנים יהיה שגור בפינו בצורה מאוד מאוד שכיחה. אז אפשר להתחיל להתרגל לזה כבר עכשיו. עיקרון שלישי, בסדר? העיקרון השלישי כאן הוא בעצם שרשור היישומונים. אולי אחד הדברים הכי מעניינים כאן בפארטי רוק, זה העובדה שבכל יישומון שהוא בינה מלאכותית, אתם יכולים להשתמש בתוכן של יישומון אחר. אתם יכולים למשל, מה שאתם רואים כאן זה מאיזושהי אפליקציה שפיתחתי שאני אראה לכם אחר כך, אפליקציה שבאמת מוציאה קטגוריות מתוך טקסט. אז אתם יכולים שממש אני בא ואומר לו כאן, תוציא לי בבקשה, תסתכל על המקטע טקסט מתוך שדה קלט דינמי שקוראים לו טקסט, שמתאים לקטגוריה של קלט דינמי שקראתי לו קטגוריה אחת, ואז אני כאן אומר לו, ובבקשה תתאים לי בבקשה את הקטעי טקסט מתוך טקסט לפי קטגוריה אחת. עכשיו אני אומר לו, קח את המידע שנמצא פה ותיקח את המידע שנמצא פה ותעשה משהו עם המידע הזה על סמך המידע שנמצא פה. עכשיו אתם יכולים לשרשר ולקרוא בתוך טקסט אחד, בתוך פרומפט אחד, לא רק טקסט דינמי, אתם יכולים גם לטקסט סטטי, אתם יכולים להגיד ליישומון בינה מלאכותית שהתבסס על פלט של יישומון בינה מלאכותית אחר. למשל אתם יכולים לייצר שיחה ובסוף לבוא ולהגיד עכשיו תייצר לי טקסט על סמך השיחה שאני ואתה, אני והבינה המלאכותית קיימנו, תייצר לי סיכום של השיחה שלנו. בסדר? תחשבו על מה אפשר לעשות פה. לעשות סימולציה, שיחה של סימולציה ועוד שדה אחר שנותן לכם עכשיו סיכום של הסימולציה הזאת. אפשר לעשות כאן משחק מאוד מאוד מעניין על ידי שרשור של מידע שעובר מיישומון ליישומון ומעובד על ידי כל יישומון בנפרד. הדבר הכי חשוב פה, דרך אגב, אם כבר אנחנו נעצרנו כאן בשרשור יישומונים, זה בעצם מוביל אותנו לעיקרון הרביעי. למרות שיש פה כמה מנועים ולמרות שאנחנו יכולים לעשות פה כל מיני קיצורי דרך ולהעביר מידע ממקום אחד למקום שני, מיומנויות כתיבת הפרומפטים שלכם צריכות להיות טובות. בסדר? גם פה דברים שאנחנו כבר יודעים. להקפיד על בחירת המילים שלכם, ושבחירת המילים תהיה מדויקת, לכתוב בהיר וממוקד, לא חייב להיות קצר, אבל בהיר וממוקד. להשתמש בטיפים וכל מיני טריקים, כמו לעשות סיגמנטציה של הפרומפט שלכם, אם יש לכם חלקים שונים. אם אתם רוצים להגדיר הוראות הפעלה, מה אתם עושים, איך הבינה המלאכותית צריכה להתנהג, הכל צריך להיות כתוב בצורה מאוד מאוד ברורה. בסדר?
זה ממש כל דבר שאתם רוצים שיקרה, צריך להיות כתוב. מאוד מאוד חשוב. מאחר שהפלטפורמה הזאת, אמרנו, היא מעודדת התנסות, אתם יכולים לפתוח שני יישומונים שהם זהים בפרמטרים שלהם, ולקחת ממש כאילו פרומפט ליד פרומפט, כאילו לקחת פרומפט אחד שכתבתם ולשים עותק שלו בשני, ולהתחיל לשחק עם העותק השני, לראות מה קורה לתוצאה אם אתם משנים מילה אחת או שתי מילים, או משנים את הכל. זה ממש מאפשר לכם לעשות מעין מעבדה של לראות מה קורה על כל שינוי שאתם עושים, בלי שאתם מוחקים את הדבר הקודם שעשיתם, ממש לעשות ראש בראש. אז זה ממש מעבדה להתנסות ולשיפור יכולות כתיבת הפרומפטים שלכם. עוד משהו שחשוב, וזה אתם לא תמצאו ברוב הפלטפורמות הקצה שאנחנו משתמשים בהם, אלה שני פרמטרים מאוד מאוד חשובים, כל הפלטפורמות שאתם משתמשים בהם, משתמשות בהם מאחורי הקלעים, אבל אתם בדרך כלל לא חשופים לזה. אלה שני פרמטרים סטטיסטיים, שאחד נקרא טמפרטורה והשני נקרא top P, top probability, שבעצם יש להם השפעה מאוד מאוד גדולה על סוג הפלט שתקבלו. עכשיו אתם מכירים את הקונספט הזה בלי לדעת את השמות של הפרמטרים מבינג. שני הפרמטרים האלה זה מה שגורם לבינג להיות יצירתי, מאוזן או מדויק. והפרמטר הראשי שגורם לזה זה בעצם מה שנקרא טמפרטורה, בסדר? שזה בעצם זה פרמטר שנע בין 0 ל-1, כש-0 התגובה של הבינה המלאכותית היא מאוד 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 צמודה לפרומפט שלכם ולקלט ולכל קונטקסט שנתתם לו, בסדר? זאת אומרת היכולת של הבינה המלאכותית כאן לתת לכם תשובות שלא נמצאות במה שאתם כתבתם לו פנימה, זה יכולת מאוד מאוד מצומצמת. אם אתם לוקחים את הטמפרטורה לאחד, אתם יכולים להיות כמעט בטוחים שהתשובה שתקבלו יכול להיות שלא תהיה קשורה בכלל לפרומפט שלכם או לקלט שנתתם בצורה הדוקה. יכול להיות שרעיונית זה יהיה סביב אותו נושא, אבל תקבלו שם תשובות מאוד מאוד יצירתיות. ועל הטווח הזה, בין, תקראו לזה שמרנות מוחלטת ליצירתיות מוחלטת, אפשר לחלק את הטווח הזה לשלושה מקטעים. בסדר? למקטע של טמפרטורה נמוכה, שזה בדרך כלל עד 0.3, בינונית מ-0.3 עד 0.7, וגבוהה מ-0.7 עד 1. כשאתם בונים יישומון, אתם צריכים לחשוב היטב מה אתם רוצים לקבל מהמערכת. אתם רוצים משהו שהוא יותר שמרני, זאת אומרת, יש לי טקסט, יש משימה, תאתר לי משהו בתוך הטקסט שלי, זה טמפרטורה מאוד נמוכה, או תעזור לי לחשוב, לעשות ציור מוחין על נושא מסוים, זו טמפרטורה שכבר הולכת להיות גבוהה. נקודת ההתחלה שאני מתחיל ממנה בדרך כלל, היא באמצע, בסדר? תפתחו יישומון, תתחילו מ-0.5, ומשם תבדקו מה אתם רוצים. יותר יצירתי, יותר שמרני, זה בידיים שלכם. עוד משהו שיש שם זה מה שנקרא top probability, בסדר? זה ממש אפשרות שהיא כבר הרבה יותר סטטיסטית, זה בעצם מה שקובע למערכת מבין כל האפשרויות שהיא מפיקה לעצמה מאחורי הקלעים, באיזו היא תבחר, בסדר? האם היא תבחר בזאתי שיש לה את הסטטיסטיקה הגבוהה ביותר, או בזאתי כאלה שהיא דווקא תבחר משהו שלהם התאמה נמוכה יותר. בסדר? זה ממש פרמטר שהוא לא טמפרטורה, וגם בו כדאי לשחק. צריך לשחק איתם, יש כאן טריקיות, בסדר? זה כבר משהו שהוא ממש לוקח אתכם למחוזות של הנדסת פרומפטים, כי גם הקשר בין המילים למה שאתם תכתבו פה הוא קשר שהוא צריך להיות הדוק. אבל זה משהו שאתם צריכים להכיר ולשחק, קצת מתסכל בהתחלה, אבל שווה להשקיע בו. עכשיו בואו נראה דוגמה, בסדר? אני מאמין שדוגמאות זה אולי הדרך הכי טובה, לראות מה אפשר עוד לעשות. אז אתם רואים, אני פיתחתי כאן 4 אפליקציות שכולן דרך אגב, המטרה שלהן היא מטרה פדגוגית. בסדר? אז אני למשל פיתחתי אפליקציה שעוזרת לי להעריך תשובות פתוחות, בסדר? אפליקציה אחת שמאפשרת להוציא קטגוריות מתוך טקסט, אפליקציה אחת שבעצם מה שהראיתי לכם מקודם, שמאפשרת לייצר מסיחים לשאלות אמריקאיות, ואפליקציה נוספת שבעצם מאפשרת לי לשפר את הטקסט שלי. אני כותב טקסט והאפליקציה הזאת היא מאפשרת לי לשפר אותו. איזה תרצו לראות? לא יהיה לנו זמן לכל 4, אז בואו נעשה סקר מהיר, מה תרצו לראות?
יכולים לכתוב בצ'אט, יכולים להגיד. שפר טקסט, בבקשה. אני נסתכל רגע לראות מה הרוב רוצה. אני רואה שכרגע אין רוב. בוא נראה יש ככה. אפליקציה שתנתח את הצ'אט ותדע מה הכי... חד משמעית, אפשר לעשות. זה דרך אגב אפשר לעשות, כי אתם יודעים שאתם יכולים לייצר את הטקסט, את הצ'אט מתוך הזום. יותר פשוט לעשות סקר בזום. כן, כן, אפשר לעשות, רציתי משהו יותר. טוב, יש כאן כבר תשובות. אנחנו נתחיל רגע עם האפליקציה של שיפור הטקסט, ואחר כך נעבור להערכה. טוב, אז אני משתף את המסך שלי, של האפליקציה עצמה. אני אכנס כאן למסך האפליקציות שלי. טוב, אז האפליקציה הזאת באמת מביאה לידי ביטוי, חוץ מאשר תמונות, היא מביאה לידי ביטוי כאן כמעט את כל היישומונים. אז באמת בדבר הראשון אני בעצם מבקש מהמשתמש להקליט פה טקסט שהוא כתב. על בסיס הטקסט הזה יש יישומון של יצירת טקסט, שבעצם מנתח את הטקסט הזה שכתבתי, וכותב פידבק. עכשיו, יש פה גם הנחיות למשתמש, עכשיו יש כאן פידבק, אני צריך לקרוא אותו, ועכשיו פה המערכת נותנת לי המלצות למה אני יכול לעשות כרגע, מה כדאי לי לעשות כדי לשפר את הטקסט שלי. ואז אני בעצם מתבקש להכניס פנימה את הטקסט המתוקן שלי, והווידג'ט האחרון, היישומון האחרון בעצם עושה השוואה בין הגרסה הראשונה שלי לגרסה השנייה שלי, בעצם מה השתנה בין זה לזה. עכשיו את היישומון הזה דרך אגב, אם הייתי הולך למהלך שלם, הייתי גם אומר שיש פה עוד כמה גרסאות, בסדר? הייתי מכניס פה גם את טיוטה שנייה ואולי טיוטה שלישית, שבכל טיוטה אני מוסיף כאן עוד ניואנס כזה ואחר, אבל מה שמעניין, אני רוצה להראות לכם מה נמצא מאחורי הקלעים. אני אכנס כאן למסך העריכה. ואני אראה לכם שכרגע מה שאני מבקש בעצם מהמערכת להעריך, שימו לב, אני בחרתי פה קלוד, סיבה שבחרתי קלוד, כי האפליקציה הזאת גם צריכה לתמוך בעברית. קלוד, כרגע הוא היחיד שנותן תמיכה טובה בעברית, אז אני משתמש בו. אז אני בעצם מבקש ממנו שהוא יתייחס גם לתחביר, גם למבנה, גם בעצם לקוהרנטיות של כל הטקסט, וגם לסגנון. שימו לב, כרגע הוא לא משפר תוכן. המטרה כאן זה לא לשפר תוכן, זה לשפר את הכתיבה. לגבי הפרמטרים, מאחר שאני רוצה שהוא יתייחס אך ורק לטקסט שלי, שלא יתייחס לשום דבר אחר, כל הפרמטרים כאן הם מאוד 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 שמרניים, מאוד שמרניים. אני לא רוצה שהוא יתייחס לשום דבר אחר שהוא נמצא לו במערכת שלו. אז אחרי זה אני מגיע למשל להמלצות. עכשיו אנחנו לא נעבור על כל האפליקציה, אני רק רוצה שתראו את האפשרויות. פה החלק הזה הוא כבר ממש צ'אט, בסדר? ופה אני בעצם מנהל שיחה עם הבוט, בסדר? בעצם אני נותן כאן סוג של דמות לצ'אטבוט הזה, שמנהל איתי שיחה על גבי ההמלצות, שבעצם הוא הופך להיות מעין מדריך אינטראקטיבי שלי, למה אני צריך לעשות כדי לשפר את הטקסט שלי, בסדר? שזה לא רק איך הערכתי את הטקסט, זה ממש טיפים, מה אני צריך לשפר בסגנון, איך לשפר בסגנון. כל דבר שאני רוצה, כל דבר שאני יכול לדבר איתו ולשאול, הוא יענה לי. והטריק פה זה שאני כותב לו הנחיות מאוד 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 מפורטות לאיך הוא צריך להתנהג. שימו לב שהפרומפט פה שאני כתבתי לו מאחורי הקלעים הוא פרומפט מאוד מאוד ארוך. הוא גם מאוד מפורט ויש פה מבנה מאוד מאוד מסוים שלפיו אנחנו אוהבים היום לבנות פרומפטים. אז זה פרומפט שממש מנחה על איך הצ'אטבוט הזה הולך לדבר איתי כדי לשפר את התוצר שלי. אני אראה לכם את האחרון, שגם פה אני בעצם נותן לו עכשיו משימה שעל סמך ההמלצות שהוא נתן לי ועל סמך השיחה הוא צריך גם לקרוא את הגרסה הראשונית ואת הגרסה השנייה
ואת כל הדברים שכתבנו כאן, כדי בעצם לעשות סוג של השוואה של מה היה השיפור שלי בין הגרסה הראשונה לגרסה השנייה. עכשיו תחשבו, אם הייתם מנסים למשל לייצר בוט כזה, אני מחבר רגע שיתוף כי אני רוצה רגע לראות אתכם, אם הייתי מנסה לייצר בוט כזה בפו או ב-GPT Builder, ב-GPT, ב-Chat GPT בתשלום, הייתי צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. בעצם אני מנסה לייצר פה תהליך שהוא מאוד מורכב, שיש לו כמה שלבים, ואני רוצה עקביות מאוד מאוד גבוהה, שתמיד אחרי שאני כותב טקסט יבוא משהו מסוים, ואחרי שאני כותב משהו מסוים אני אנהל שיחה עליו, ואחרי שיש את השיחה יש את ההשוואה בין המקורות. זה אפשרי, הייתם עובדים מאוד קשה. בפארטי רוק אתם עובדים הרבה יותר קל, כי כל חלק מעובד בצורה נפרדת. וזה מה שהופך את זה לאפליקציה בעצם. בסדר? תחשבו רגע על אפליקציות פשוטות בטלפון, שדות שונים, אתם מזינים את הטקסט, ובצורה עקבית ובצורה מועילה אתם יכולים לקבל את הפלט שלכם. בעצם אתם יודעים שכל פעם שאתם נכנסים לאפליקציה הזאת, אתם תמיד תקבלו ממנה את מה שרציתם. מה שלא נכון עדיין לגבי בוטים שאתם משוחחים איתם. טוב. אנחנו מתקרבים לקראת סיום, ואז גם נפתח לשאלות. אז יש את הדוגמאות שאני מראה לכם, אנחנו גם נשלח לכם את כל הדוגמאות אחר כך, אתם תוכלו לעיין באפליקציות האלה, הן לא סודיות. גם לפארטי רוק יש פה בעצם מאגר שלם של אפליקציות שנוצרו על ידי הקהילה, וכל הזמן מתווספות לשם עוד אפליקציות שאתם יכולים להיכנס ולראות. רוב האפליקציות הן לא מאוד עמוקות במטרה שלהן, הן לא פדגוגיות, אבל אפשר ללמוד מהן הרבה. בסדר? יש שם הרבה דוגמאות לחשיבה יצירתית, גם הרבה פרומפטים שאפשר ללמוד מהם וכדאי ללמוד מהם. אז אני מאוד ממליץ, זה נמצא בתוך הפלטפורמה תחת הקטגוריה של Discover, להיכנס, להסתכל, לעשות רימיקס למה שנראה לכם, ולהתחיל להתנסות גם בעצמכם. עכשיו, אם אתם רוצים ללמוד עוד לעומק על הפלטפורמה הזאת, על פארטי רוק, ואני מאוד מאוד ממליץ, בשימוש נכון היא יכולה לפתור לכם הרבה מאוד בעיות שלא ידעתם שהן בעיות, בעיקר בכל מה שקשור איך להשתמש בבינה מלאכותית בהוראה, שאתם רוצים לתת איזושהי חוויה סגורה ועקבית. אז בעוד 3 שבועות אנחנו מקיימים סדנה על פארטי רוק ב-18 בפברואר, זה יוצא יום ראשון בשעות הבוקר בזום. סדנה מעשית שבה לקראת הסדנה הזאת אתם תבואו עם רעיון. המטרה בסדנה זה ממש ללמוד את ה-bits and bytes, כולל טיפים וטריקים לאיך לעשות prompt engineering יותר טוב בתוך פארטי רוק. ובסדנה הזאת אנחנו גם נעשה עבודה, אני מולכם, אתם כעמיתים, בעצם כדי שכל אחד אתם תבואו עם רעיון בתחילת הסדנה, ובסוף הסדנה תצאו עם פרוטוטייפ שעובד לרעיון שלכם. ואם כל מי שמשתתף בסדנה היום, במפגש הזה היום, יש לנו קוד קופון, הקוד הקופון גם פעיל עד שבוע הבא, עד התאריך 2 בפברואר, לא השבוע הבא, עד סוף השבוע הזה, להנחה, לרישום. כל הפרטים גם נשלח לכם אחר כך במייל, ככה שאתם לא צריכים לרשום את הכל, אבל אם אתם רוצים אתם מוזמנים לרשום עכשיו. אנחנו נשים גם בצ'אט את הקישור למי שמעוניין או מעוניינת להירשם. אז רגע אני רק לכולנו. זה כבר בצ'אט. כבר בצ'אט? איזה יופי, איזה כיף. אז יש לה הרשמה, וגם את הקופון נכתוב לכם גם בצ'אט. יופי, מעולה. אז אם הפלטפורמה מעניינת אתכם, אתם מסיימים את המפגש היום, מתנסים בה, אתם רואים שיש לכם פוטנציאל ואתם רוצים לדעת עליה עוד, אתם מוזמנות ומוזמנים להירשם. וזאת הנקודה שבה אנחנו מגיעים לסוף המפגש, ואנחנו בעצם נעשה סיכום. אני חושב שכבר כמיטב המסורת שלנו, הסיכום הוא לא סיכום שלי, הסיכום הוא סיכום שלנו. אז הבמה שלכם, שאלות, הערות, מחשבות, אני אשמח לענות. אני גם מכבד את השיתוף שנוכל לראות אחד את השני. שולח את מה שעשית, את הדוגמאות האלה, למשל זאת עם הטקסט? להראות אותם, שוב? אם אתה שולח אותם. אנחנו במייל, כן. במייל, בסיכום המפגש, אנחנו נשלח להם גם את הכישורים, בוודאי, כן.
ערן, היו כמה שאלות שאולי על חלקם כבר ענית, אבל אולי בכל זאת כדאי להעלות אותם. אז שאלו לגבי עבודה בעברית ואיך זה משפיע על איכות התוצרים, אז חלקית ענית, אבל אני מניחה שזה מעניין פה הרבה אנשים. נכון, אז כך, קלוד פתר לנו חלקית את הבעיה. בהנחיות אי אפשר, הפלטפורמה בהנחיות אתם לא יכולים לכתוב בה בעברית, ואתם לא יכולים בשדות שם לכתוב בעברית, גם לא מומלץ לכתוב את פרומפט מערכת מאחורי הקלעים בעברית. אבל אם אתם בוחרים במנוע של קלוד, העברית שלו תהיה עברית של קלוד, בסדר? שהיא טובה למדי. עכשיו אתם יכולים גם, וזה משהו שאני גם עושה, אתם יכולים לכתוב, אם המשתמש, ממש בפרומפט, אם המשתמש כותב בעברית, תענה לו בעברית, בסדר? או אם המשתמש כותב בכל שפה שהיא, תענה לו בעברית. זאת אומרת, אתם כן יכולים באמצעות קלוד לספק פה חוויה שעונה על צרכים שלנו גם פה בארץ, בהחלט. הייתה עוד שאלה לגבי תמיכה במתמטיקה, ושאלות במתמטיקה. נושא מורכב בכל קנה מידה שהוא, בסדר? כל המנועי שפה גדולים, כשמם כן הם מנועי שפה גדולים. לא הייתי משתמש בזה למתמטיקה, בסדר? חד משמעית. אלא אם כן אתם רוצים לייצר תשובות שגויות, ואז התלמידים צריכים לזהות שזה, דרך אגב, זה אחלה סצנריו, אבל אם אתם מחפשים דברים מדויקים, זה לא הכיוון. אני רוצה רק לשאול שאלת הבהרה, אני קצת פחות ספצית בכל המונחים, אז סליחה אם אני שואלת שאלה ככה. לא, כן, כל השאלות אבל טובות. נאמר שאני מייצרת אפליקציה כזאת, עכשיו אני רוצה לשלוח אותה לסטודנטים, נאמר לשלב אותה במודל. זה משהו שאני יכולה לעשות, זה משהו שאני בטח. יכולה. בטח, את יכולה לעשות share, ואז יש לך קישור, הקישור הוא פומבי. כל מה שהם יצטרכו זה ליצור לעצמם יוזר, את היוזר החינמי במערכת, וזהו, הם יכולים להשתמש בזה. אבל זה לא מוגבל, ואז הם יכולים להשתמש כמה שהם רוצים. כן, כן. כאילו במסגרת המגבלות... לא, זה אותם טוקנים אמרת, לא? נכון. טוקנים שלהם. לא, כל משתמש יש לו את הטוקנים שלו. זאת אומרת, אם אני משתמש באפליקציה שלך, זה הטוקנים שלי. נכון, אבל עדיין יסתיימו לך אחרי שתגיע ל100% שאנחנו לא יודעים כמה זה. ואז... מעניין למה הם מסתירים את זה. מה אכפת להם? וערן, עוד שאלה אולי קשורה, דיברו על לגבי אם אתה משתף אפליקציה, אתה לא יכול, האם אתה יכול או לא יכול להסתיר את הפרומפט, וזה אולי קשור גם ברגע שמישהו עושה... נכון, ברגע שמישהו עושה רימיקס, אז הוא בעצם יש לו עותק מקומי של האפליקציה. שבעצם אפשר גם לקחת ככה פרומפטים מורכבים שאנשים כתבו ולהשתמש בהם במנועים אחרים גם. נכון, נכון. תראו, כל הרעיון גם תראו שכל השפה והברנדינג שלהם, גם למה קוראים לזה פארטי, בסדר? הרעיון כאן זה באמת משהו שהוא מאוד קהילתי, בסדר? ומאוד מאוד קהילתי בתפיסה שלהם, אז הכל שם חשוף, בסדר? זה פלטפורמה, בגלל זה אני אומר, מבחינתי זה פלטפורמה מאוד, מאוד לימודית. אני יכול ללמוד הרבה מדברים שאנשים אחרים עושים, אנשים גם יכולים ללמוד ממני, ואין כאן סודות, זה לא הפלטפורמה לעשות מוצרים עליה. אבל לצרכי למידה, אני חושב שהיא פלטפורמה נהדרת. בטח שאתם יכולים לעשות פה דברים שוב, דברים שהם די מורכבים. אני כן ארצה להראות לכם, יש לנו עוד... אמרת שתראה כמה דוגמאות, חוץ כן, כן, אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה, נכון. בואו נראה עוד דוגמה. למה לדבר סתם? אל תנשמי עלינו. בואו נסתכל רגע את האפליקציה, נסתכל על האפליקציה שבעצם יכולה לעשות לי סוג של ההתחלה של הערכה של תשובה של סטודנט. אז זאת אפליקציה שבה, היא אפליקציה שבעצם מיועדת לי, לצורך העניין, זו אפליקציה שהייתי שומר אותה כפרייבט, אני לא הייתי הופך אותה לפאבליק ולא שולח אותה לאף סטודנט או תלמיד. אבל אני כאן יכול לכתוב מהי השאלה ששאלתי את הסטודנטים, אני רושם פה את התשובה האידיאלית, בסדר? זה לא שאני רוצה שהבינה המלאכותית תעריך את התשובה של הסטודנט על סמך השאלה, בעצם מה שאני מבקש כאן זה שהבינה המלאכותית תעריך את התשובה של הסטודנט על סמך קריטריונים שאני רוצה שעל פיהם היא תעריך אותם, בהשוואה לתשובה אידיאלית שאני כתבתי, בסדר? לא הבינה המלאכותית. אז מה שהאפליקציה הזאת היא עושה בעצם, זה משהו שאני חושב שכולנו היינו רוצים שיקרה,
אני כותב שאלה, אני כותב את התשובה שמבחינתי זו התשובה הכי טובה שמישהו יכול לכתוב, אני כותב מהם הפרמטרים להערכה, כאן אני מדביק את התשובה של הסטודנט, פה אני מקבל בעצם את הפענוח של התשובה של הסטודנט, עם ציון, אני גם יכול להגדיר מהו טווח הציונים וכאילו איך לחלק את הציונים, ממש מעין סוג של מכוון, וגם הצעה למשוב, בסדר? למשל איזה משוב אפשר לתת לסטודנט על סמך התשובה שהוא כתב. האם זה מחליף את הבדיקה שלי? חד משמעית לא. האם זה יכול לתת לי התחלה של לראות איך אני משתמש בבינה מלאכותית כדי להעריך תוצאות של סטודנטים? ודרך אגב, אתה יכול לעשות גם הפוך, לראות מהי תשובה אידיאלית, בסדר? איך על סמך תשובות של סטודנטים לפתח תשובות אידיאלית לגזור מהן את התשובה האידיאלית. אז זו אפליקציה שאני חושב שיכולה להיות לה שימושיות למרצים ולמורים, אם בונים אותה נכון, יכולה להיות מאוד מאוד שימושית, שוב, כמשהו גם מלמד עבורכם, של איך לייצר use cases לבינה מלאכותית בתהליך של למידה, הוראה והערכה. אז זו דוגמה נוספת. אני אראה לכם דוגמה נוספת. הדוגמה של הקטגוריות. זו גם דוגמה יחסית פשוטה. הרעיון שלה זה שאתם מסבירים למערכת איך בעצם מוציאים קטגוריות, בסדר? איך נראית קטגוריה, מה זה קטגוריה, איך הם מוציאים, האם הולכים כאן בשיטה דדוקטיבית, ואם כן, אז באיזה גישה. אבל בגדול האפליקציה הזאת, אתם מדביקים פה את הטקסט, אתם כותבים פה את הקטגוריות, בסדר? במקרה הזה, הדוגמה שאתם רואים כאן זה גישה, לפי הגישה הדדוקטיבית, אתם כבר קבעתם מהם הקטגוריות מראש, והבינה המלאכותית, בעצם מה שהיא תעשה, היא תנתח את הטקסט, תבין את הקטגוריות, ותיתן לכם פה ממש קידוד של הטקסט, על סמך הקטגוריות שכתבתם. זאת אומרת, מה מתאים לקטגוריה 1, 2, 3 ו-4. זה ממש, למי שעוסק במחקר איכותני, זה יכול להיות כלי עזר מעניין. לא הייתי עושה איתו את העבודה של המחקר האיכותני במקומכם, אבל ככלי לבחון את הקטגוריות שלכם, ממש כזה משהו שעוזר לכם לבדוק האם אתם נמצאים בכיוון או לא, כלי נהדר, בסדר? שוב, אתם צריכים לבדוק ולבנות את הפרומפט מאחורי הקלעים שיתאים לדרישות שלכם, לדרישות המחקריות שלכם. אז, ודרך אגב מה שאתם רואים פה זה פשוט, כאן זה השדה שגם אחר כך מסביר לי את הקטגוריות, ופה זה בעצם שדה שאני משתמש בו כשדה פנימי, מאחר שאני רוצה לוודא שהבינה המלאכותית הבינה את הטקסט, אז זה בעצם שדה שאני מאפשר לה לעבד ולקרוא את הטקסט ולראות שבאמת יש לה הבנה טובה של מה שכתבתי שם, מה שכתוב שם. רגע, ואתה יכול להראות, זה הממשק של המשתמש, שמשתמש באפליקציה שלך, נכון. שאתה יצרת. אתה יכול להראות אותה מאחורי קלעים שלה? בטח. אז שוב, אלה שדות דינמיים, בואו נלך רגע למשל לשדה של הקידוד הראשון. במקרה הזה הפרומפט הוא מאוד מאוד פשוט, בסדר? בעצם לקודד מתוך השדה של הטקסט, על סמך קטגוריה אחת, ואני רוצה שהוא יהיה מאוד מאוד מדויק. זאת אומרת, אני רוצה שהוא ממש רק יוציא לי טקסטים, ממש גזרי טקסטים, בסדר? בלי שיסכם אותם. במקרה הזה, דרך אגב, המנוע שתפקד הכי טוב היה דווקא הטייטן טקסט אקספרס. קלוד היה גרוע. מה שלא עשיתי, הוא אהב לסכם את הדברים, הוא לא הביא מילה במילה. אז רגע, איפה זה רשום פה שאתה בחרת את המנוע? אז הנה, אני רואה, מודל. כן, כן, כן. זה קצת קטן פשוט. יש בה את משמעות לקפיטל לטרס? שכתבת את ה-do not summarize? שאלה מצוינת. רגע, אנחנו גם לקראת סיום, אז אני אסגור כבר את השיתוף. כן, תראו, מאחר שזה הכל סטטיסטיקה, זה לא אומר שלמה שבקפיטל לטרס זה יותר חשוב, אבל זה מאבחן ונותן איזשהו מעמד שונה לטקסט. בעצם עשיתי כאן סיגמנטציה. אמרתי לו, עד כאן יש טקסט מסוים, פה יש טקסט שאני רוצה לייחס לו איזושהי חשובות אחרת. קטנה יותר, גבוהה יותר, זה תלוי בקונטקסט הרחב של הפרומפט שלכם. אבל כן, מבחינת טוקנים, אם אני כותב את אותה מילה באותיות קטנות או אותיות גדולות, אנחנו מדברים פה על טוקנים שונים לחלוטין. וואלה. כן. אני חשבתי שהטוקנים הרי מחושבים בעצם על מבנה השפה, ולכן יש הבדלים בין ספירת טוקנים במילים בשפה כזאת או שפה אחרת. אז כאילו, זה כנראה לוקח את האסקי קוד של שונה של
כדי ברור, בטח. ומתרגם אותו לזה, אוקיי, נכון, בסדר, נכון, אוקיי. בוודאי. אתה יכול גם לייצר משהו גרפי? את יכולה לייצר תמונות, בסדר? את יכולה, יש להם גם ווידג'ט שמייצר תמונות, ואז לצורך העניין את יכולה, את יכולה להיכנס אחר כך בפארטי-רוק בדיסקאבר, יש להם ממש מעין אפליקציה, שאת מייצרת סיפור בדיוני, ואז גם מייצר לך תמונות לסיפור הבדיוני הזה. את יכולה לחשוב על איזושהי סיטואציה, איזשהו תרחיש, ולא רק את הטקסט שלו, גם תמונה שמייצגת אותו. כן, אפשר. אני חייב לומר אבל שייצור התמונות שם, התרגלנו לאיכות כבר גבוהה יותר. אז אל תצפו אבל שם עץ קטגוריות למשל, הוא יכול לייצר? לא. לא. לא, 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 לא. מה הייצור עם תמונות שם לא מאוד מוזיקה? מרשים. מה עם מוזיקה? אפשר לייצר מוזיקה? מה, ממש תווים או ממש את המוזיקה עצמה? את המוזיקה עצמה, כן. על בסיס נגיד ממצאים של מדעי המוח, מוזיקה תראו, בפארטי רוק לא, אני יכול להגיד לכם שבבדרוק, בפלטפורמת אם של אמזון, יש להם שם גם מנויים שגם הולכים לכל מיני מדיות אחרות. אבל זאת כבר פלטפורמה הרבה יותר כבדה ומורכבת. אוקיי, לא בפארטי רוק, לא לא בפארטי, לא. פארטי באפליקציה. רוק היא בעיקר, בגלל זה גם אני אמרתי, אפליקציות טקסטואליות, כי התמונות שם זה לא גולת הכותרת בלשון המעטה, הטקסט שם זה מה שמנצח. תודה. אבל אפשר לעשות עם זה דברים מאוד יפים. תודה ערן. אני רוצה להגיד שאני עכשיו, תוך כדי שהסברת, נכנסתי, עשיתי בשתי דקות אפליקציה פשוטה מאוד, שככה רק מייצרת איזושהי פעילות למידה לתלמידים, לפי כיתה, לפי נושא, לפי מקצוע, וממש מעולה. כן, הנה, וממש מימשת את העיקרון מרעיון לאב טיפוס ב-60 שניות, בסדר? זה אולי הדבר המשמעותי ביותר פה. אם יש לנו רעיון טוב, אל תתבשלו איתו יותר מדי, בואו תנסו אותו. אולי הוא יצא טוב. תודה לכולם. ההקלטה והכישורים, הכל יישלח לכם במייל. תודה שהייתם, תודה על ההקשבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה אני רואה רבה. שהקוד לא עובד, אנחנו תודה נבדוק רבה, למה ערן. קוד קופון. תודה לכולם. תודה רבה, ביי ביי. ערן, הוא עובד הקוד קופון, זה פשוט כן? 8 בסוף, ואפרת רשמה בתור 88. אוקיי. אז מישהי תקנה לך, אבל אז ה8 עובד, ה88 לא עובד. מעולה. אחלה, תודה רבה על התיקון גם. תודה ערן, ביי. ביי ביי.